כבר יודעים מה אנחנו רוצים. ביררנו מה התשוקות שלנו. כתבנו ודמיינו את המראה החיובית, שמציגה את תמונת המציאות האופטימלית והמרגשת של התשוקות שלנו. עד עכשיו היינו במרחב התודעתי, בדמיון שלנו, בפנימיות שלנו. ועכשיו אנחנו רוצים להתחיל ליצור את הקשר אל העולם החיצוני. את הביינג שלנו הבנו. עכשיו השאלה היא, מהו הדוינג? מהי הפעולה? שהיא הפעולה הנכונה והטבעית לביטוי התשוקה שלנו. כשאנחנו מתבוננים במראה החיובית, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לראות, מה אנחנו רוצים ליצור, מה אנחנו רוצים להרגיש. ועכשיו השאלה היא, מהי הפעולה שתאפשר לנו להתחיל ליצור את המציאות הזאת ברמה המוחשית שלה, ברמה החומרית שלה? פעולה נובעת היא פעולה שנובעת מתוך הבינג. היא נובעת באופן טבעי מתוך הבינג. אנחנו מחפשים פעולה שמרגישה נכון. אנחנו מחפשים פעולה שמקדמת את התשוקה שלנו למציאות. זה יכולה להיות כל פעולה, והיא יכולה להיות מאוד קטנה. היא יכולה להיות ענקית, זה בכלל לא משנה. נסו להבין מהי הפעולה שנובעת בנביאה טבעית מתוך הבינג שלכם. מה אתם רוצים ויכולים לעשות עכשיו בדוינג שמבטא את התשוקה שלכם.